כשהוא מובל על כיסא גלגלים, מוקף בנכדיו ובחיילים הבודדים, צביקה לוי חצה את קו הסיום של המרוץ. גן אלוף במילואים צביקה לוי, חתן פרס ישראל, המכונה אבי החיילים הבודדים, מתמודד בשנים האחרונות עם מחלת ניוון שרירים קשה. זה לא מנע ממנו להשתתף במרוץ שליחים חברתי, שהתקיים אתמול בגליל העליון, גם הפעם למען החיילים הבודדים. אנחנו מפקידים את הלפיד של המרוץ החברתי הראשון במדינת ישראל, שמוקדש בחלק האחרון שלו לחיילים הבודדים. אנחנו מקדישים את הלפיד לאבא של החיילים הבודדים, ומבקשים מצליקה שישמור לנו על הלפיד עד המרוץ בשנה הבאה. סבא שלי כל החיים שלו הקדיש לחיילים הבודדים, ויש פה גם חיילים בודדים שרצים איתנו, וחשוב שגם אנחנו נהיה. אני יודע שיש לך כוח, תמיד יותר מאשר לכולנו. לוי שירת בצנחנים, וכשהשתחרר עבד בקיבוץ עד שנקרא לנהל את פרויקט החיילים הבודדים בצבא. ב-22 השנים האחרונות הוא התרוצץ בארץ, דאג לחיילים הבודדים, שכנע צעירים יהודיים שמקומם בישראל, וגייס תרומות כדי לאפשר את קליטתם של 18,000 חיילים בודדים. צביקה היקר, מעבר לעובדה שאתה נותן לחיילים הבודדים ונתת את כל חייך, אתה גם דואג למשפחות השיקולות, ומי כמוני יודע, כי אני משפחה שיקולה. אני מאחל לך בריאות ותודה רבה. כוח צביקה, הכוח שלו זה בעוצמתו האנושית. בעוד כחודש, לוי יחגוג את יום הולדתו ה-70, על אף שהמחלה שיתקה כבר את כל גופו, הוא ממשיך לשדר אופטימיות ולפעול למען מה שהוא יודע לעשות הכי טוב כבר למעלה מ-20 שנה, לפעול למען החיילים הבודדים.